וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל, ויקחו לי תרומה מאת כל איש אשר ידבנו ליבו, תיקחו את תרומתי. וזאת התרומה אשר תיקחו מאיתם, זהב וכסף ונחושת ותכלת וארגמן וצולעת שני ושש ועזים וכו'. פרשה הזאת, פרשת תרומה, מתחילה לדבר על כל סוגיית המשכן. תרומה וגם תצווה וגם פיקודי ויקהל. אלה הפרשיות שמדוברות על עניין המשכן, כל כליו, כל ענייניו. ולכאורה זה תמוע מאוד, מה פתאום התורה מעריכה בדבר שהוא כל כך זמני? הרי זה היה בכמה זמן זה היה? מה לנו היום לדעת את כל המידות האלה? אנחנו בכלל לא משתמשים בזה. אפילו תגיד הרמב״ם הגדול, הנשר הגדול, שהוא כתב את כל הלכות הלכתא למשיחא, לא רק מה שהיה ב... לא רק מה שהיה בתקופת הגלות, מה שעכשיו הווה, אלא גם מה שעתיד להיות. הרמב״ם העריך בזה הרבה מאוד, אבל להלכה לא צריך את כל זה. למה התורה שהיא מתקמצנת כל כך במילים, תראו כמה אנחנו מדקדקים ללמוד ביתור של מילה, למה אמר דברים, היה אומר הדברים, למה ה-A באה לרבות, על כל קוץ וקוץ, תילי תילים של הלכות, עירובין דף כ"א עמוד ב', מה פתאום כאן מעריכה במילים, בלי סוף, על כל עשיית המשכן וכליו וכל יריות העזים וכל התרומות של כולם. בארבעה פרשיות שהעריכה, ועוד שמה יש את הפרשה שמדברת על העגל בכי טיסה שעוצרת באמצע, מה העריכו דברים יש כאן? בשביל מה התורה העריכה? ויש בזה כמה תירוצים, ויש מי שאומר שהעריכות הזאת היא באה ללמד אותך שאין דבר בטל בתורה. גם אם נראה בעיניך שיש כאן איזה דבר שהוא לבטלה, נראה לך שזה לא היה צריך להעריך בזה. זה היה משהו זמני, תקופה זמנית, עשו את המשכן ואת כליו בבית המקדש, וזה היה זמני וזהו. זה לא היה זמני. כי מה שכן אנחנו יודעים שכל המשכן וכליו זה משהו שהוא עולמי, הוא יישאר לעולם ולא תשלוט בו יד זרים. איפה המשכן היום? איפה המשכן? משה, איפה הכבאת אותו? אה? המשכן, לא דרשות עכשיו בלב. המשכן, יש לך אורות זהירים ואורות תחשים מעודמים בלב. איפה המשכן היום? איפה זה נמצא? אז הגמרא אומרת במסכת יומא שכל המשכן שעשה משה רבנו, הכניסו אותו כמובן לארץ ישראל. והוא היה ועמד בגלגל ובנוב ובשילו, היה כמה מקומות, רק הוא עבר שדרוגים כל הזמן. בהתחלה לא היה לו גג, אחרי זה גם היה לו גג, אחרי זה כל מיני שדרוגים היה לו משכן. ובסוף כשהביאו אותו, הביאו אותו כאן לירושלים ושמו אותו כאן בהר הבית. אבל מה שקרה ששלמה המלך החליט לבנות את בית המקדש, כמובן דוד המלך בנה את היסודות, ואחר כך שלמה המלך בא ובנה את הכסף, זהב וכסף לרוב, השקיע על הר הבית בצורה בלתי מוסברת, הגזים בקונוטציה טובה, הגזים לטובה, בכל הפינה וזווית הוא השקיע שלמה המלך, עד שרואה את זה מלכת שבא ומדברת איתו, ופתאום היא רואה את הבית והיא באלם, והיא אומרת כל מה שאמרו לי על הבית הזה לא האמנתי, פיירו ושיבחו אותו ויללו אותו וכלסו אותו ואמרו לי איזה בית, איזה ענק, איזה כל פינה, איזה גילופים, איזה עבודות אבן, איזה אומנים, ארכיטקטורים הביאו שם, מה אני אגיד לך, מהנדסים וארכיטקט פנימי, חיצוני, את הכל השקיע. ואז היא אומרת לו שם המלכת שבא, כל מה שאמרו לי על הבית הזה לא האמנתי, עכשיו שאני רואה לא הוגד לי אפילו החצי. זאת אומרת, אפילו חצי מהשבחים לא הוגד לי. ככה היה הבית יפה. אז כשעשה שלמה את בית המקדש, אז הגמרא ביומה אומרת שהוא ידע ברוח הקודש שעתיד בית המקדש להיחרב. אז מה שהוא עשה, הוא בהיותו בונה וחופר את היסודות בתוך הער עצמו. הרי אתם רואים היום, כבר דיברנו על זה בעבר, שער הבית הוא לא בצורת ער. זה נראה לך כמו שטח מוגבה. איזה ער? יש לזה צורה של ער? אין צורה של ער, אז מה אתה קורא לזה ער הבית? איפה הער? איפה הער? אתה רואה וישא אברהם עיניו, היער ורואה שם את הער, והוא שואל את הנערים שלו, מה אתם רואים? אמרו לו, לא, רואים כלום. אמרו לו, שבו פה עם החמור, העם הדומה לחמור. אבל הוא ראה ער, ער המוריה. אז זה נקרא ער. מישהו רואה שם ער? ער, אני רואה ער הזיתים. ער, אני רואה ער הצופים. או ער הרצל, לא משנה. אבל אתה רואה ער. למה כאן אתה לא רואה שום ער? לא רואים כלום. אלא מאי? אלא מאי? מה משה?
לא גשמי, עוד הפעם אתה והדרשות האלה. זה איפה כתוב, זה החידוש שלך, במדרש הנעלם? לא, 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 לא. רבותיי, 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 די, די. רבותיי, אם אני שואל שאלה, אני יודע אותה. אני לא שואל בשביל שאני לא יודע אותה. אם אני לא יודע אותה, אני אשאל את משה. אבל חוץ מזה, אני יודע. אז תנו לי לענות. רבותיי, היה אר, היה אר. זה היה צורה של אר, זה היה צורה של אר. זה לא אר גבוה ומתנשא כמו אר הזיתים. כתוב, הוא בין כתפיו שכן. מה זה בין כתפיו? הוא בין שתי ערים. אז אר הבית נמצא למטה, הוא מקום נמוך, בדיוק כמו אר סיני. למה אר סיני נמוך? כי הקדוש ברוך הוא אוהב את השפלים, את הנמוכים. נפשי כעפר לכל תהיה, מיד כתיב פתח ליבי בתורתך. אז על ידי זה שבן אדם ענה ושפל, אומרת הגמרא במסכת מגילה, למה תרצנון ערים גבנונים, האר חמד השם אלוהים לשבטו? הקדוש ברוך הוא חשב על איזה אר אני אתן את התורה, וכל הערים באו לפניו, אר תבור, אני יודע מה, אר האברסט, אר, כל מיני ערים באו לפניו, ואמרו עליי תיתן את התורה, עד שהוא בחר בסיני, ולמה? כי סיני היה קטן. הקדוש ברוך הוא בחר גם את הר הבית, הוא היה נמוך. מעניין מאוד יונתן בן עוזיאל שהוא כותב, בפרשת יתרו, הוא כותב יונתן בן עוזיאל שהתורה ניתנה על הר סיני, על הר הבית. על הר הבית? שומעת החידוש כזה בעולם שהתורה ניתנה על הר הבית? התורה ניתנית על הר סיני. זה מה שאנחנו תמיד יודעים. הוא אומר שהוא הביא אותם עם עננים את כולם לירושלים, קיבלו את התורה ואחרי זה חזרו לירושלים, עשו פה את הפסח ואחרי זה חזרו למדבר סיני. מעניין יונתן בן עוזיאל בכלל, זה פירושים מאוד יפים ומיוחדים יש ליונתן בן עוזיאל, דברי קבלה וצריך ליישב את זה. אבל על כל פנים מה שמעניין שגם הר סיני נמוך וגם הר הבית נמוך, אבל היה שם צורה של אר. זה היה צורה של אר, כמו גבעה. קצת גבוהה, אז זה היה הצורה שלה. הרבה יותר נמוכה מהר הצופים והר הזיתים, כיוון שהקדוש ברוך הוא אוהב את השפלים ואת הנמוכים, זה הטעם למה הוא התגלה למשה רבנו בסנה, ולא בעץ הלבנון או ארז, שהם גאוותנים, אלא דווקא עץ שהוא נמוך, עץ שהוא שפל, כי הקדוש ברוך הוא אוהב את השפלים. צדיק ח' עמוד א' בבא בתרא, אן מאן דיאיר, אפילו אן שדבית אלא מתקבלה. מישהו גס יאיר שחצן גאה, אפילו אנשים בבית שלו לא יכולים לסבול אותו. הקדוש ברוך הוא לא אוהב גאוותנים. דף ד' סוטה, אמר הקדוש ברוך הוא, אין אני והוא יכולים לדור במקום אחד. לא יכול לסבול, הקדוש ברוך הוא לא אוהב גאוותנים. זהו זה. זה גם הטעם למה כתוב, כי כל שעור וכל דבש לא תקטירו ממנו אישה להשם. מה זה שעור? השעור הוא שקרן. אתה שם קצת שעור, כל הישה מתנפחת. אז זה הכל אוויר, אבל אתה שם קצת שעור. דבש אותו דבר. דבש, היום העברית שלנו, של בן יהודה, היום העברית. זה קונפיטורה, ריבה. מה? אתה שם קצת, מלא בועות, בועות, על הגז. עשיתם פעם ריבה? על הגז, מלא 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 בועות, בועות, בועות. סגור את הגז, תוריד מהאש, תראה איך הכל נוחת. השיעור ודבש, שתיהם שקרנים. מה? הם קצת והם מרים את עצמם מנופחים. השיעור קצת עשה הרבה רוח, ניפח לך את כל העיסה. והדבש על הגז עשה הרבה רוח, ניפח לך את כל הריבה. אז זה הקדוש ברוך הוא אומר, ככל שעור וכל דבש, לא תקטירו ממנו אישה להשם, לא אוהב גאוותנים. אפילו תואבת השם כל גבע לב, אפילו מישהו מתגאה קצת בלב, לא בפרסיה, הוא הולך ככה, בפרסיה, עם הראש באדמה. מדבר איתך ככה בחלישיות, וזה, אתה רואה ככה. מישהו בא אליי במיאמי, הייתי עכשיו במיאמי, הוא אומר לי, הרב, אתה יכול לברך אותי? אמרתי, לא, אני אברך אותך. אז הוא אומר, אתה יכול לברך אותי בכוונה? אמרתי לו, אני אברך אותך בכוונה. בירכתי אותך בכוונה. הוא אומר, לא, אתה יכול להתכוון? אמרתי לו, תגיד לי, מה אתה רוצה? הוא אומר לי, לא, אני רוצה ככה עם כל הכוונות וזה. אמרתי לו, מה אתה רוצה? שאני אלך ככה שפל ושפוף, שיפפון עלי אורך, ואז אני אבוא ואני אעשה לך ככה את היד שלי, שהיא כבר בקושי אני מרים את היד, ואני אגיד לך, השם, אברך אותך בכל, ולסגור את העיניים ולעשות ההצגה ככה, בדאווין, אתה רוצה את זה? מברך אותך, מברך אותך, מה אנחנו צריכים את כל ההצגות האלה? אני אומר לך את האמת, אם באמת בן אדם הוא כזה חלש אז השראה וטוב חלקו, בסדר, שבר את החומר, או שהוא כבר מבוגר בא בימים, אבל לעשות הצגות? אנשים אוהבים הצגות, אוהבים כל מיני נדמה לי, אז זה ככה נראה. בכל מקרה, הקדוש ברוך הוא שנא מאוד, שונא תועבת השם כל גבלב, אפילו בלב אם הוא גאוותן השם שונא אותו, מתגאה בלב, כל שכן שזה לא בלב.
אם זה לא בלב, אז הקדוש ברוך הוא מתרחק מהאדם הזה, השכינה בורחת ממנו. אתה צריך תמיד לזכור מאין באת ולאן אתה הולך. מאין באת? מטיפה סרוחה. מה זה טיפה סרוחה? רבנו ארי כותב, מקום שההורים שלך עושים אשר יצר, משם באת, מהזוהמה, מהתינופת באת. ולאן אתה הולך? מקום אפר, רימה, תולעה. מה יש שם בתוך האדמה? יום ונורא מה שהולך שם, איזה בשר עקוב בתוך האדמה. זה מה שאתה הולך להיות. כל מי שיושב הולך להיות, כל מי שיושב כאן הולך להיות. אולי משה ייכנס חי לגן עדן. I highly doubt it. אני לא מאמין שזה יקרה, אבל נגיד. הכל יכול להיות? זה לא יכול להיות. בכל מקרה, ככה זה. רוב רובה דעלמה, ככה. אז על מי אתה מתגאה? מה אתה מנסה לרשת עולם שלא שלך? הלו אתה רואה ילד קטן, כל הספרי מוסר כתבו את זה האחרונים. ילד קטן נולד ככה ומת ככה. תראה ילד נולד ככה, עם אגרוף אני אתפוס את כל העולם כולו, ובסוף המת, מת עם ידיים פתוחות, לא לקחתי כלום. הדבר היחיד שהוא לוקח איתו זה תורה, מצוות, מעשים טובים, כמו שהגמרא אומרת בסוטה בדף A, עבודה זרה ה', סוטה ג' עמוד ב', הלך לפניך צדקך, כבוד השם יאספך. אז הקדוש ברוך הוא לקח את הר סיני, ולקח את הר הבית, והחליט שהוא רוצה לבנות שם את הבית שלו. הזוהר כותב, למה נקרא הר הבית? מה זה בית? איזה בית? איזה בית שעתיד הקדוש ברוך הוא לבנות. אז תקרא לו בית המקדש, למה הר הבית? אז הוא אומר, לגויים זה כמו הר. מקשים על הגוי, לא רוצים גרים. מה, אנחנו מיסיונרים? מיסיונרים זה אלה הנוצרים, שמעבד אותם מהעולם. הם אלה שמנסים לנצר ולבוא ולהביא לנו כל מיני נצרות ודתות חדשות, ויש גם יהודים אוהבי ישו. שמעתם על הטירוף הזה, מה שהולך בארצות הברית? דור קודם. אני אומר לכם, אני לא מפסיק להשתומם מהדור הזה. לא מפסיק להשתומם. יום אחרי יום אני יותר באלם. אני תמיד חושב, יותר מזה אי אפשר לרדת. ורואים עוד עומקים ועוד עומקים. עד שכבר לא נשאר לאן לרדת, אתה מוצא עוד מקומות לרדת. יש יהודים למען ישו. יהודים אוהבי ישו. אתה מבין איך שיבשו אותם לגמרי. שובשים לחלוטין. ויש כאלה גם מיסיונרים פה בארץ. כל מיני צריך להיזהר מהם ולברוח מהם ולהזהיר מפניהם. עד רבה, אנחנו באנו לחזק את השם ואת תורתו. אבל בדור האחרון החושך יחסי ארץ וערפל לאומים באזרח עלייך השם וכבודו עלייך ייראה. ככה זה, צריך הרבה סייעתא דשמיא בדור האחרון. גוי שבא להתגייר, אנחנו לא רוצים אותו. מה, אנחנו צריכים אותו? חז"ל אומרים בקידושין דף עין, קשים גרים לישראל כספחת. מה אנחנו צריכים גרים? אנחנו לא מדברים על כאלה שמתגיירים לא לשם שמיים, תפתחו שם את הרמב״ם ואת התוספות מחלוקת, מה, למה הם קשים כמו כספחת. אבל אני מדבר גם אלה שכבר כן מתגיירים לשם שמיים. מי צריך את זה? אנחנו לא רוצים גרים. אתה רוצה להתגייר? מקשים עליו, דף מ"ז, מסכת יבמות. אומרים לו, מה באת להצטרף לאומה הזאת? אינך יודע שכולם שונאים אותם? למה נקרא שמו סיני שירדה שנאה לעולם? כולם שונאים אותנו, אנחנו שנואים בכל מקום, מקפחים אותנו איפה שאנחנו לא הולכים. והכי גרוע, בבית שלנו עוד מקפחים אותנו. במקום שעוד בבית שלנו עוד לפחות נראה נחת, אפילו כאן בארץ ישראל אתה לא מוצא נחת לקיים מצוות השם יתברך בשקט וביישוב הדעת, בלי שיחרסמו לך הציונים עם כל מיני חוקי רשע ופשע למיניהם. אבל עוד, אל דאגה, עוד מעט משיח צדקנו יבוא, מחליף את כל הממשלה הזו. כולם, לא יישאר אף אחד. כולם, זה לא שנחליף... נחליף לשליש ולרביעה, לא שמענו. כולם יבואו, דף נון ב' מסכת סוכה, הגמרא אומרת, מביא איתו 7 נסיכים ו8 בני אדם, כולם באים ביחד איתו, זה הקבינט של המשיח, מחליף את כולם, הוא הראש הממשלה. מה אתה אומר? נכון מאוד. אתה אומר יגישו לנגד המשיח בגץ? אתה חושב שהוא מפחד מהם? הגמרא אומרת, לא במראה עיניו ישפוט ולא במשמע אוזן יוכיח. ומריחו בעירת השם, ובאבל פיו ימית רשע, צדיק ג' מסכת סנהדרין. זה דמות עצומה, אנחנו לא יכולים לקלוט בכלל מה זה משיח צדקנו, איזה דמות קריזמטית, מיוחדת, עם חן, עם מראת שמיים, שרק אתה רואה אותו אתה נמס. רק רואה אותו, רואה את העוצמות שלו אתה נמס. זה דמות שלא נראיתה עוד עד עולם.
יש אומרים זה יהיה משה רבנו, יש אומרים דוד המלך, ויש אומרים אדם הראשון, שלוש מאות בזוהר, ויש אומרים הכל נכון, נפש מזה, רוח מזה ונשמה מזה. ויש אומרים זה יהיה אדם מתוכנו שיהיה נולד, ואז הנרן האלה יתלבשו בו כולם. בהתחלה הוא מקבל את הנפש, אחרי זה הוא מקבל לכוחות יותר, עד שהוא יקבל את הנשמה. כשהוא יקבל כוחות של נשמה הוא יכול לעשות מעל הטבע. אבל כשהוא עדיין ברוח ונפש, הוא לא יכול לפעול למעלה מהטבע. ככה זה גם בעולם הזה. למה בבא סאלי יכול לפעול למעלה מהטבע? כי היה לו נשמה. ולמה אנחנו לא יכולים לפעול למעלה מהטבע? כי אנחנו נפשות. מי זכה לנשמה? מרחו כותב עוד בתקופתו, בקושי ימצא אחד מני א' בדורנו זה שיזכה לחלק הנשמה. זה הוא כותב בדורו, לפני 500 שנה. מה תענה היום? למי שיש נשמה? אז אם מישהו קורא לך נשמה, מה שלומך? תגיד לו שקרן, איזה נשמה. אני נשמה, אני. אז זהו, אין דבר כזה. אלה הגדולים שהצליחו לשדד מערכות הטבע, זה רק בגלל שהם זכו לחלק הנשמה. המשיח בהתחלה יזכה רק לה, הוא יהיה אדם רגיל, דף י' ז' במסכת ברכות בירושלמי. הגמרא אומרת שמה שהוא נולד ביום שנחרב בית המקדש, ואחר כך באותו היום הוא גם עלה בסערה השמיימה. והגמרא מביאה שם מעשה באחד שחרש את שדהו, והוא בכלל היה בבית לחם, הוא לא ידע על חורבן הבית. והוא חרש את שדהו והפרה געתה מו. ואז ראה אותו אליהו הנביא ואמר לו, אתה לא שומע את הפרה שלך שגואה? אמר לו, היא גואה תמיד. אמר לו, אבל הפעם היא גם מדברת. נחרב המקדש בירושלים, מיד התיר מעליה את העול של המחרשה, וקרא ואמר ברוך דיין האמת, והצטער בזה מאוד. מיד קראה תנינות, היינו פעם שנייה. הוא נבעל. אמר לו אותו זקן אליהו, אל תדאג, עכשיו נולד המשיח שלכם כאן בבית לחם, תמשיך לחרוש. למה? כי הקדוש ברוך הוא לא מכה עד שהוא מביא רפואה. אז ביום של המכה הוא כבר הוליד את הרפואה. נכון? ככה זה עובד. אז היום של המכה היה חורבן הבית, ביום של חורבן הבית נולד משיח צדקנו. אומרת הגמרא, ושאל אותו ואיפה הוא, אמר לו, עלה בסערה השמיימה. ועלה המשיח, עלה בסערה השמיימה, מחכה שנהיה טובים, הוא יורד. שאלו כל המפרשים, מה הוא יורד? אז למה הוא נולד? כשיוולד, אז כשנהיה ראויים, אז שיוולד. מה הוא? נולד ועלה בסערה השמיימה, כאילו נולד ומת, הרי הוא היה מעשרה צדיקים שנכנסו לגן עדן בחייהם. אחד מהם, משיח בן דוד. אז משיח בן דוד הוא נכנס חי לגן עדן. איך הוא נכנס חי לגן עדן? מתי הוא היה פה כשהוא נכנס חי לגן עדן? בדיוק מהסיפור הזה. הוא היה פה בעולם הזה, וכשהוא הגיע לעולם הזה הוא נולד בזמן החורבן, והוא נכנס חי לגן עדן. מה הוא עושה עכשיו בגן עדן? הוא במדור שלישי ורביעי, הולך מנחם את אבלי ציון שמה, אחרי זה הוא עולה למדורות יותר גבוהים. תפתחו את הספר שלי מרכבות הגמול, השישה כרכים שיצא, מה קורה בהיכלות גן עדן, הסברתי היכל להיכל מה קורה שמה, מי נמצא שמה. ושמה הסברתי גם את עניין משיח צדקנו, שהוא נמצא שמה ומנחם את האבלים. כשנהיה טובים, הוא ירד למטה. למה כל האגדה הזאת בא? למה כל הסיפור הזה בא? לומר שכבר הוא קיים, הוא נולד, הוא במציאות. רק נהיה טובים הוא מגיע. לא צריך לחכות עכשיו, הוא כבר כאן, הוא נמצא. ביום של החורבן הוא נולד. אתם תראו, גם כשאומרים קדיש לא עלינו, אדם נפטר. אז אומרים עליו קדיש. מה אומרים בקדיש? מדברים על המתים? לא. מדברים על גיהנם? לא. זה מועיל לו מגיהנם, שאר הכוונות בדף ט"ו, כותב רבנו ארי, שאם אומרים את הקדיש כמו שצריך, מועיל לו הקדיש להציל אותו מדינה של גיהנם. אבל רק אם זה כמו שצריך. הבן איש חי כותב שם באריכות גדולה, באיזה פרשה הזאת, ויחי? ויחי? י"ד? או ויגש? ט"ז? שם בשני המקומות האלה, שם הוא כותב רבנו יוסף חיים, שצריך להגיד את הקדיש לאט ובדיקציה, וכמו שצריך. גם רבי יהודה פתאי, הרוחות מספרות סימן פי ח' מאמרים לספר יחזקאל, גם הוא כותב שרק על ידי שאומרים את הקדיש כמו שצריך, זה מועיל לנשמות של הנפטרים בגיהנם. אבל כשאתה אומר קדיש, אתה מדבר על הקדוש ברוך הוא ומשבח אותו. השתבח, התפאר, התרומה, מתנשא, התהדר. וואלה, אבא שלו מת, אתה משבח את הקדוש ברוך הוא? אבא שלו מת! השתבח, התפאר, ברוך שפטרנו. השתבח, התפאר, התקלה. מה אתה שמח שאבא מת? מה אתה אומר השתבח, התפאר, התרומה, מתנשא, התהדר, התעלה, התהלל? מה, אבל האבא מת? אלא מה? האם מת. מת זה אצל הרשעים, כתוב אצל האמתים. ובמתים חופשי, זה אצל הרשעים.
זוהר חדש בדף י, גמרא בשבת דף למד, במתים חופשי, דף י ח מסכת ברכות, הגמרא אומרת הרשעים קרויים מתים. זה הרשעים, הם מתים. אצלנו אין כזה מת. האבא מת, הוא רק, הגוף שלו מת, אבל הנשמה חיה וקיימת, והיא עולה בגן עדן על ידי שהבן מקבל על עצמו את מידת הדין. אז גם כאן ביום של האבלות אנחנו מקבלים את הדין ומשבחים את הקדוש ברוך הוא. אז אותו דבר במשיח צדקנו רבותיי. אז עכשיו איך זה הר, הר הבית? הר זה לגויים שרוצים להתגייר. גר שבא להתגייר בזמן הזה אומרים לו מה אתה צריך את כאבי ראש האלה? שמור שבע מצוות בן נוח. מה שבע מצוות בן נוח? משה? עבר מן החיים. כן. משפטים, דיינים, דיינים. כן. בוא תזכור, בוא תזכור. א', ב', ג', ד', וגש. גש זה השלושה עבירות הכי חמורות שאומרת הגמרא בפסחים חפי. גילוי עריות, עבודה, זרה, שפיכות דמים, נכון? וא', ב', ג', ד', א', עבר מן החי, ב', ברכת השם, ג', גזל, ד', דיינים. אז הנה יש לך פה שבע מצוות בני נוח. עושים את זה, יש לו חלק לעולם הבא. איפה הגן עדן שלו? יש לו חדר בגיהנם. במדור השביעי, חדר צדדי, דיברתי על זה פה, הסברתי לכם את זה כבר, של כל הגרי, לא, הם לא גרים, גרי צדק זה במדור הראשון בגן עדן, של כל הגויים ששמרו שבע מצוות בני נוח. כל האריכות והפלפול שיש מה לעיין בזה, הבאתי בספר, תפתחו, תראו מה קורה שם בגיהנם, במדור השביעי, מאוד מרתק לדעת מה קורה שם ומי נכנס לשם. גטו. גטו ורשה, מה שעושים להם. אתה רואה כולם שם אוכלים, שותים, נהנים, ושמים לך שם את הדתיים באיזה גטו, סוגרים להם בכלוב, והם שם אוכלים כמו איזה מסכנים, ואלה שם הרשעים, בכל מקרה. השם ירחם, בקיצור. אז מה יצא לנו מכאן? יצא שזה באמת אר הבית, אר זה אר לגויים שלא רוצים אותם, ובית זה לעם ישראל, תמיד שאתה בא הבית פתוח לפניך, לכן זה נקרא אר הבית. זה היה הר, ובא שלמה, ואחר כך אחריו הורדוס, אפשר לראות את זה מההבדלים של האבנים, של הבנייה, ותיחם את האר בחומות. אז זה היה הר, תציירו בעיניכם אר, ותציירו חומה, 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 ועוד חומה. עכשיו בוא נעשה מבט מלמעלה, אתה רואה אר, ארבע חומות, אבל בפינות זה משוקע, נכון? הפינות משוקע. אז הוסיפו שם ועשו פילינג, מילאו את זה עד למעלה, וככה ישרו את השטח. אז ממילא, לכן אתה רואה עכשיו פה בהר הבית שטח ישר, ואין לזה דמות של הר. למה? כי ההר נמצא בתוך השטח הזה. עכשיו ששלמה המלך בנה את ההר, אז הוא ידע שזה עתיד להיחרב. הוא ראה ברוח הקודש, הוא היה חכם מכל אדם וגם היה נביא. וממילא, יש כמה מקורות ששלמה המלך היה נביא. וממילא, הוא ידע שההר עתיד להיחרב. בתוך ההר הוא עשה חדרים ופרוסדורים. ומחילות בתוך האר, בתוך האר. אז הוא לא רק שם פילינג וזהו. מי שיודע מה הולך מתחת להר הבית, אפלה ואפלה. שם נמצאה, יש מחלוקת איפה המנורה נמצאת, אם היא גלתה איתם לבבל או נמצאת שם, ויש מחלוקת איפה נמצא גם ארון הברית, אם ארון הברית גלה איתם לבבל או נמצא שם למטה מתחת להיכלות של היכל. יש מי שאומר שהארון נגנז בלשכת העצים, יש מי שאומר נגנז במקומו, היינו בקודש הקודשים, ויש מי שאומר שזה נגנז, נלקח איתם יחד לבבל, שנאמר ויצא מציון כל הדרה. הדרה זה היה ההר, ארון הברית עם הלוחות הברית והמטה והשקדיה, השקדים שפרח מטה הארון והצנצנת המן שמשה אמר לארון תשמור לך חלק מהצנצנת, הכל נמצא שם בפנים, כל כלי המקדש, וזה גמרא ביומה וזה לטמן דה פליג, כל כלי המשכן כולם שבנה משה, אחרי שהם שימשו בגלגל, בשילו, בנוב, בכל המקומות האלה, וכמו שאמרתי, המשכן השתדרג עם המקומות שהוא עבר, את הכל שלמה המלך לקח וגנז מתחת להר הבית. אז כל המשכן שבנה שלמה, משה רבנו, הכל נמצא שם מתחת להר הבית. ברור? לא, לא, ברומא נמצא רק הכלים של בית שני. אנחנו מדברים על בית ראשון. בית שני בכלל לא היה שם ארון הברית. גמרא ביומה בדף כ"א. ארון פרוכת שכינה, אש קרובים, רוח הקודש, אורים ותומים. אלה דברים שלא היה בבית שני, והיה בבית ראשון. בית ראשון היה הרבה יותר נשגב ונעלה. היה שם שכינה מצד הבינה, בית שני רק שכינה מצד המלכות. אז בוודאי שזה לא אותו מדרגה. בית שלישי, ילדים או...
אז אני לא ראיתי אף אחד מהפוסקים והמקובלים, ואף ספר לא ראיתי שכתבו שירד בית מקדש מהשמיים עם כלים. זה לא. כן יהיה מקדש, ירד מהשמיים. זה מחלוקת רש"י בתוספות כמה מקורות בש"ס, הערכתי בזה גם כן בספר שלי בשו"ת. האם הר הבית ירד מהשמיים, או אנחנו נצטרך לבנות אותו? כי מדברי הרמב״ם שהוא כותב שיש מצווה עלינו לבנות, משמע המצווה הזאת לא תסור אף פעם. אז משמע יש עלינו מצווה לבנות אותו. חבל שבמשה דיין הלך והחזיר את המפתחות לוואקף המוסלמי. עשה את הטעות של החיים שלו. לא משנה שגם הוא לקח את כל הארכיאולוגיה, היה שודד ארכיאולוגיות ידוע. לקח, אה? מי מתה? טוב, מה אני אעשה? החיו אותה? קמה לתחייה? טוב, בכל מקרה רבותיי, חבל זה, אני לא מבין, את ההנהגה הזאת. הוא אמר שהוא מרגיש את הלב המוסלמי כואב ומדמם בזה שהם הפסידו את המקום המקודש שלהם. אבל מה פה עם אומה שלמה? ונתנו לו את הכוח, אתם יודעים למה נתנו לו את הכוח? בגלל מלחמת ששת הימים, עשו פה צהל, עשו פה ניצחון גדול, כמובן אם לא השם שומר עלינו, אז שב שקד שומר, אז עשו ניצחון גדול, אז נתנו לו להיות המחליט הבלעדי של כל המקומות הכבושים. הוא לבד, לא ועדה, לא כלום, הוא לבד, המחליט הבלעדי של המקומות הכבושים. וכיוון שהוא החליט לתת לוואקף את המפתחות, נתן להם את המפתחות, ועד היום אנחנו אוכלים את הצרות האלה. עכשיו מישהו יכול להוציא אותם? איפה מי יוציא אותם? זה רק המשיח יבוא באבל פיו ימית רשע, מכבה את כל הנרות והביתה. אבל זה אנחנו מחכים בעזרת השם שיבוא משיח צדקנו בקרוב. על כל פנים רבותיי, זה הפרשה שלנו, אז היא מדברת בענייני המשכן והכלים, וכל המשכן הזה שמדובר בפרשה, הכל נמצא בתחת להר הבית. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר לבני ישראל, ויקחו לי תרומה מאת כל איש אשר ידבנו לי, בוא תיקחו את תרומתי. אומר המדרש, יש ידבנו ויש ידבנו. יש אחד שכשאומרים לו, תביא, אנחנו אוספים לבית כנסת, רוצים לקנות עכשיו פרוכת חדשה, אין מי שיתרום, ורוצים לאסוף. כל אחד יביא 1,000 שקל, קונים את הפרוכות הגדולות האלה, היפות, המפוצצות, משהו זה אלי וענווהו, למה לא? אז הוא נותן, לא בא לו לתת, אבל הוא ככה, חצי קלאץ', למה אני צריך לתת? אז הוא נותן, אז זה ידבנו מלשון דווי, מלשון צער, ידבנו ליבו. ויש מי שהוא, הלב שלו נודב, מלשון נדבה. מי הלב שלו נודב? הוא אומר, תיקחו את תרומתי, תיקחו את תרומתי. וזה מה שאמר, מעט כל איש אשר ידבנו ליבו, כשהוא נודב ליבו, זה שהוא צועק, תיקחו את תרומתי. הוא אומר, את התרומה שלי תיקח, אני רוצה לתת. אחד כזה יש לו מעלה הרבה יותר גדולה מאחד שלקחו ממנו בעל כורחו והוא הצטער. כתובות נונן... מסכת כתובות, דף נון עמוד א', הגמרא אומרת שמה, באושה התקינו שם, מבזבז, היה לבזבז יותר מחומש. מי שנותן מעשרות, וזה מעלה גדולה לתת מעשר כספים בדף ת' עמוד א', בתוספות, במסכת תענית, התוספות כותבים שמה, מניין שצריך לעשר אפילו פרקמטיה ורווחים, שנאמר, עשר תעשר מכל מקום. אז יש עניין לעשר את הכספים, וגם רואים בזה ברכה. הביאו את כל המעשר לבית האוצר ובכן, ונינה בזאת אמר אדוני צבאות, אם לא אפתח לכם את ארובות השמיים, ורק יוציא לכם ברכה עד בלי די. שאלה גמרא במסכת שבת דף למד ב', במסכת מכות בדף חב ג', וגם בתענית את עמוד א', מה עד בלי די, עד שיבלו שפתותיכם מלומר די. אז אני תמיד שאלתי, אדם מביא מעשרות. מביא מעשרות ומובטח לו שהוא יקבל עד שיבלו שפתותיו מלומר די. קודם כל, אתה אף פעם השפתיים לא יכולות ליבול. למה? כי זה דלת. דלת זה אותיות דתלנת, זה לשון. שפתיים זה אותיות בומף. אם הוא היה אומר עד שיבלו שפתותיכם מלומר ביי, אז נכון, אתה אומר ביי, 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 מתי שהוא השפתיים כבר נכרחות. אבל לעומת זאת, עד שיבלו שפתיים, בכלל אומר, די, תגיד די, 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 שפתיים לא נוגעות אחת בשנייה. אז מה אתה אומר עד שיבלו שפתותיכם? אלא מה הפשט? שבאמת לא יבלו. יקבל כל כך הרבה שפע, מי שייתן מעשרות, שבאמת לא יבלו לו השפתיים. מעניין שהפסוק הזה בכלל מדבר על מעשר של דגן תירוש ויצער, שהם מעשרות של דאורייטה. תפוחים, שקדים, מפרסקים, לימונים, כל הדברים האלה. מישהו שאל אותי, מריחואנה צריך לעשר או לא? משה, צריך לעשר? לעשר לך. ודאי, מה אתה חושב? מעשנים את זה. זה צריך מעשרות מריחואנה? טבק, צריך? ישבו עם כמה אנשים, כל אחד ייקח מעשר. המשטרה לפעמים לוקחת מעשר.
לא, יש לי, לא המשטרה של ארץ ישראל, חס ושלום. משטרה של חוץ לארץ. היא לוקחת מעשרות. פתאום אתה רואה, תפסו מישהו, סיפר לי בניו יורק. הגיעו לשם, הם הבריחו 16 משטחים. חלק מריחואנה, קוקאין, הירואין, כל ה-LSD, DDC, CDD, BDC, כל השמות של המלכי חבלה. איזה 16 משטחים. הכניסו אותם כמובן למעצר עד שהתברר העניין. ברקורד של ההשמה של התיק, כתבו להם שהבריחו 6 משטחים. איפה עוד 10 משטחים? עכשיו הם לא ידברו. למה? יכניסו להם יותר את הצינור. המשטרה לא תדבר. למה? היא יודעת, אלה לא ידברו. אז 10 משטחים נעלם. בא אליהו ולקח את הכל. אליהו הנביא העלים את זה. תפס היי. אה? עכשיו, זהו, זהו, אז זה מה שהיה. אז אתה רואה, לפעמים לוקחים מעשרות. רבותיי, כל מה שכתוב, דגן תירוש ויצער, אלה דאורייתא. דגן זה כמובן כל מושהו מהשיבה דגן, שיבולת שועל, חיטה, שעורה, כוסמין, כל מה שיש לנו בדגנים. חוץ מזה יש לנו תירוש, זה כמובן יין, ויצער זה כמובן שמן. על זה נאמר הפסוק, ובחנו נינה בזאת. יש בתוספות כמה מקורות בשס, אנחנו לומדים שהתוספות אומרים שצריך לאסר גם תפוחים, שקדים, קלמנטינות, מנדרינות, כל הדברים האלה, גם אותם צריך לאסר. אבל מאסר כספים מאיפה? מהחיתיתי. ועוד מהחיתיתי שהובחנו נינה בזאת נאמר גם על מאסר כספים. אולי זה נאמר? על מה שזה נאמר? על מה? דגן תירוש ויצר, זהו. מי אמר שזה גם מותר לך לעשות בחנו נינה בזאת גם על כסף? אז פתחתי את כל המפרשים ביורי דעה, סימן רש מם זין עד רש נון תת, וכמעט כולם מסכימים ותמימי דעים שגם על כסף זה נאמר. ובחנו נינה בזאת. הגמרא אומרת באושה, דף נון עמוד א' כתובות, התקינו שם, מבזבז, אלי בזבז יותר מחומש, אתה לא יכול לתת יותר מ-20%. למה? אפס כי יהיה בך אביון, תיזהר שאתה לא תהיה אביון. תענית חפה לפעמוד א' עם הסיפור עם אילפה ורבי יוחנן, תיזהר שאתה לא תהיה אביון. מי שרוצה לתת, ייתן 20%. אבל יותר מ-20%, תשמור כדי שלא תהיה אביון. זה כמובן אם אתה עד שאתה סוגר את החודש וכאלה. אבל אם אדם הוא ביליונר ויש לו המון כסף ונכסים, גם אם הוא ייתן יותר מ-20%, הוא לא יהיה עני, הוא לא יהיה אביון. זה לא שייך הדבר הזה. אז פעם שאלו את רב שלמה זלמן אוירבך, מי יכול לתת כבר 20% של מעשרות? מי צריך לתת 20%? אז הוא אמר, מי שיש לו בבית שנדליר, נברשות ווילונות, צריך כבר לתת 20%. טוב, כנראה בעלה נותן 20%. אבל לפי סי עולם מה זה? איך תפס רב שלמה זלמן אוירבך, הראש ישיבה בכל תורה? סי עולם מה זה? איך הוא תפס מה זה סי עולם הזה? נברשות ווילונות. לפי זה מוסיוף צריכים לתת 20%. יש להם נברשות ווילונות. אבל באמת, להלכה אין לך אלא מה שבפרט, צריך לראות מה קורה עם זה. הגמרא אומרת שהמעשה באחד שביקש לתת יותר מחומש, ולא הניחו לו חבריו, ומנעו רבי שבב הסופר, ואמרי לה רבי עקיבא בן יוסף. שניהם רצו לתת הרבה מעשרות, כדי יותר מ-20%. וחבריו לא הניחו לרבי שבב הסופר, לא הניחו לו חבריו לעשות את זה. למה? בגלל שהם לא רצו שיהיה להם בעיות פרנסה בהמשך. הרב חידה כותב במדבר קדמות, מערכת צדיק אות יוטט, אומר שמה שאמרנו, המבזבז עלי בזבז יותר מחומש זה לעניים, אבל לתלמידי חכמים, לשיעורי תורה, לתורה, להפצת התורה, מותר יותר מחומש. ככה כותב הרב חידה, שמה שאמרנו יבזבז, זה יבזבז דווקא על עניים, אבל על תורה תיתן יותר. תענו רבנן מעשה במונבז המלך, נסיים בזה בדף י' א' עמוד א' ממסכת בבא בתרא. הגמרא מספרת עליו שמונבז המלך נתן המון מהאוצרות שלו. הוא היה מיליונר, הוא היה מלך, והוא לקח את כל הכסף, הוא היה כאן בירושלים. יש אומרים, הארמון של המשפחה שלו זה איפה חניון גבעתי. אתם יודעים איפה החניון שער השפוט?
יש שמה, שמה מצאו מלא מטמון של זהב, עוד מימי הצלבנים, איזה 42 מטבעות זהב. יש שמה, היה פעם שמה חניון גבעתי, אחרי זה התחילו חפירות, סגרו את הכל, מצאו שמה דברים מדהימים בארכיאולוגים. אז מה עשה במומבז המלך שבזבז את כל האוצרות שהיה לו ונתן את זה לצדקה? חברו עליו אחיו ובית אביו. אמרו לו, אבותיך גנזו והוסיפו על של אבותם ואתה מבזבז? כולם קיבלו מטמון, עוד הוסיפו, שמרו את המטמון, שמרו, הלך ותפח, הלך ותפח, אתה מוציא ומבזבז, כולם העבירו לדורות הבאים עוד, בתוספת מה שהם קיבלו מהדורות הקודמים. למה אתה מבזבז? אמר להם, אבותיי גנזו למטה, אני גונז למעלה. אבותיי גנזו במקום שהיד שולטת, אני גונז במקום שאין היד שולטת. אבותיי גנזו ממון, אני גונז נפשות. זה הדבר הכי גדול. עכשיו אני שואל אתכם, איפה מונבז היום? בגן עדן. איפה כל הכסף והזהב הזה? איתו בגן עדן. ואבותיו ואבות אבותיו, איפה הם היום? נגיד בגן עדן. ואיפה כל הכסף והזהב שלהם? פה למטה, בעולם הזה. מה שהם עשו עם הכסף והזהב, הם לא נתנו את זה לצדקה, זה לא הולך איתם. לכן הצדקה האמיתית, הכסף האמיתי, הממון האמיתי שלך, זה מה שאתה נותן. כי זה אף אחד לא יכול לקחת, זה שלך. אבל מה שאתה משאיר פה לילדים, זה של הילדים. אם הילדים תלמידי חכמים, אולי יש לך בזה איזה מצווה. אבל לכתחילה, אדם לא יסמוך על הילדים, אלא הוא בעצמו ילך ויתן ויחלק צדקה וידאג לעצמו. אני מכיר אנשים שכתבו צבעה, וזה דבר מבורך ונכון וראוי לעשות את זה, כי ראיתי הרבה בתים שמתפרקים לחלוטין, משפחות מתרסקות, רק בגלל סוגיית חלוקת הממונות אחרי הפטירה. משפחות מתרסקות, ואני לא מדבר איתכם על חילונים או על חצי דתיים, חצי חילונים. חרדים מהאליטה, אנשים ירא שמיים, מהראשי ישיבות, מהגדולים. לא מדבר איתו, הוא לא מדבר איתו, הוא לא רוצה לדבר איתו, הוא לא זה אבא, אני הייתי יותר עם אבא, אני זה מגיע לי, אני עבדתי עם אבא, אתה לא עבדת עם אבא, אני שמרתי על אבא, אני לא מגיע לי. בלי סוף בלגן, לכן מי שחכם יעשה בחוכמה, כדי למנוע את ההתהפכות של עצמו בקבר, שהוא יודע איך הילדים שלו מתייחסים עכשיו אחד לשני ומקללים אותו, למה הוא לא כתב צבעה, יכתוב צבעה עוד בחיים חיותו. לכתחילה ילכו לדיין או לרבנות ויעשו צבעה כמו שצריך, וגם במקביל יעשו גם צבעה חוקית, צבעה משפטית. אז יעשו צבעה הלכתית וגם צבעה חוקית שיהיה מעוגן בשתי האופציות, כדי שלא יהיה מקום להרער על הצבעה. ואז שיחלק מה שהוא רוצה, וגם זה צריך לעשות בחוכמה, איך הוא מחלק. למה לפעמים יש לו נכסים פה, יש לו מניות פה, יש לו זה, זה עלה, זה ירד, זה. צריך לדעת איך עושים את זה. הכי קל לעשות צבעה, כל אחד, כל העושים מביאים מישהו שיעריך שמי כל הנכסים, כולם מתחלקים כמה שאני רוצה לחלק לכל אחד. אבל כשאתה נותן נכסים ספציפיים, פה אתה בבעיה, בגלל שהנכס הזה שווה יותר והוא יהיה בצער, למה אתה נתת לו ולמה הנכס הזה נתר. אז הכי טוב זה צבעה עם ממונית, עם ממון, לחלק ולא עם נכסים. שיעור על צבעה? אתה אבל מפחד מזה. אתה לא מפחד? אתה בעד? משה, מה אתה אומר? אז מה אתה רוצה, שנכתוב לך צבעה? לעין הרע, צו אל ביתך. אבל אריכות ימים, אמרנו גן עדן אתה נכנס חי, אז מה אתה צריך צבעה? לא, עזוב אותנו, חושן משפט, זה לא מתאים לקהל פה, זה קשה להם. זה לא קשה, אני יודע מה אני מדבר. אני הרבה שנים אני מעביר פה שיעורים כבר. עוד מעט 15 שנה אני פה. אז אני יודע, הקהל פה לא מתאים לו, זה שיעורים גבוהים, אולי ביזדים. אבל בכל מקרה, מה שכן, כדאי מאוד לעשות צבעה, ואז ממילא לא יהיה איפה ואיפה, לא יהיה טרוניות, ובצבעה להשאיר ממון, שזה לתת לצדקה בפטירה שלי. זה לתת בצדקה בשנה הראשונה שלי. זה צדקה לסעודות כל השבעה. זה צדקה, אם אתה לא תעשה את זה לעצמך, אף אחד לא יעשה את זה לך, גומל נפשו איש חסד. אז אתה תדאג, זה במעמדות, אתה משאיר סקיקים עם צדקה. זה צדקה, כל יום אני רוצה שיעשו עליי תיקון הנפטרים במשך השבעה. אז כמה זה עולה? משאיר סקיקים, הנה בבקשה, זה הצדקה, בשביל התלמידי חכמים שעשו עליי תיקון הנפטרים. הכל אתה תארגן את הכל, אחרי שארגנת את הכל,
אז אתה עושה את הצבעה ומפקיד שליש, כי אם לא הופקד שליש זה לא מועיל בכלום, וממילא אז אתה שב בשקט, גם תקנה קבר במקום שאתה אוהב שלא ידחפו אותך לכל התנורים האלה שם, פותחים את הקיר, סוגרים ויאללה. איזה בעיות יש בזה בהלכה, נדבר על זה פעם בהזדמנות. אבל בכל מקרה תהיה חכם, תדאג לעצמך, תקנה לעצמך את הקבר באדמה כמו שצריך. גם הקברים האלה של הכוכים, אם היו עושים את זה כמו שצריך, זה היה מותר בהלכה. אבל יש מחדלים עצומים, אין לי זמן לדבר, אני כבר חורג מהזמן, אבל יש מלא מחדלים ויש הרבה על מה לדבר ולתת את הדעת, ולכתחילה אתה עוד חי, אתה עוד חי, אז תקנה לעצמך קבר, יש אומרים זה סגולה לאריכות ימים, בתשובות והנהגות הוא כותב את זה, והוא אומר שעד היום הוא לא מצא לזה מקור, גם אני לא מצאתי מקור, אבל תקנה, תקנה, ותכין לעצמך את הכל ואת הצבעה, ועכשיו אתה רגוע, יכול למות בשקט. מי שרוצה את הספרים החדשים שלנו על מה שקורה אחרי הפטירה בגן עדן ובגיהנם ובמשפט בשמיים בגלגולים, הכל נמצא אצל אהרון בחוץ. קדוש ברוך הוא יגזור עליכם ועלינו גזרות טובות, ישועות ונחמות. יראו עינינו, ישמח ליבנו בעגלה ובזמן קרים, ונאמר אמן. רבי חנינם בן הקשה אומר, הצעה קדוש ברוך הוא לזכור ישראל לבחר חרבה להם תורה מצוות שנמר עד יונה חפץ למעצת כה יגדיל תורה ויעדיר.